לכסף הישראלי היום קוראים שקל, אבל זה לא תמיד היה כך. המטבע הראשון של מדינת ישראל היה הלירה הישראלית, או באנגלית הפאונד, כמו הפאונד הבריטי. בשנת 1980 החליפו את הכסף הישראלי וקראו לו שקל. מדוע שקל? השקל קושר בין ישראל ההיסטורית והמודרנית. המילה שקל קשורה למילה משקל. לדוגמה, כמה אתה שוקל? כלומר, המילה שקל קשורה למשקל מסוים של כסף. איתו קנו בעבר דברים שונים. בתקופת האבות, אברהם אבינו קנה את מערת המכפלה עבור 400 שקלים. בבית המקדש, כל יהודי נתן חצי שקל לבית המקדש כל שנה. גם בתקופת חז"ל השתמשו בשקל. יש אפילו מסכת במשנה, בשם מסכת שקלים. בזמן מרד בר כוכבא, נגד הרומאים, המורדים יצרו כסף וקראו לו גם בשם השקל. היום בישראל, המטבע של שקל אחד דומה לשקל של בר כוכבא. בשנת 1986, השקל היה מאוד חלש, ומדינת ישראל נאלצה ליצור כסף חדש. האם שינו את השם? לא. פשוט קראו לו השקל החדש, או השח בקיצור. היום השקל הוא אחד מהמטבעות החזקים ביותר בעולם.